אנחנו בעזרת השם במסגרת השיעור הקצר, היום אנחנו נתמקד דווקא בנבואה האחרונה. הנבואה האחרונה בספר התנ״ך היא נבואה שנוגעת מאוד מאוד לענייננו. מה עתיד להיות, מדובר קצת נבואה שהיא עתידנית, מדברת על התקופה שבה אנחנו נמצאים כרגע, לקראת מה אנחנו הולכים, מה עתיד להיות בעולם. אז בספר מלאכי כתוב, בסוף הספר, שהספר מלאכי הוא מורכב בסך הכל משלושה פרקים. בפרק האחרון מלאכי כידוע זה עזרא הסופר. הגמרא אומרת במסכת מגילה שמלאכי זה עזרא הסופר. עזרא הסופר הוא היה מבונה בית המקדש השני, המנהיג, הכהן הגדול גם שהיה בבית המקדש השני, הוא היה כהן, והוא נקרא בשם מלאכי. והנבואה האחרונה, הספר האחרון בנביאים, זהו ספר מלאכי. לאחר מכן חגי, עזרא, נחמיה, כל אלה הם הקבוצה, זכריה, מלאכי, הם כל אלה שחותמים את התנ״ך למעשה, זה עזרא הסופר. הוא כותב שם בנבואה האחרונה דבר מאוד מאוד מעניין שנוגע אלינו. אני אעדיף לצטט את הפסוק. כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל הזדים וכל עושי רשעה קש, וליהת אותם היום הבא. הוא אומר, יבוא איזה יום מסוים, לעתיד לבוא, שיהיה יום בורר כתנור. זה נשמע כאילו יום חם מאוד. כמה יש היום? 30 מעלות, 40 מעלות. יודע, בורר כתנור, 100, 200 מעלות, יהיה חם מאוד. וכל אדם שהוא רשע, היום הזה ילהט אותו, כמו שאש נתפסת בקש, זה חומר דליק וחומר בערה. אבל כאן כתוב המשך מאוד מוזר. אם זה יום כזה מסוכן, לא יודע אם זה קרינה קוסמית שמצליחה, כמו שאומרים, לשרוף אנשים. אומר הנביא, וזרחה לכם עירי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אבל תדע לך, אם אתה בן אדם צדיק, לא רק שזה לא יזיק לך, אלא תהיה שמש, השמש הזו תהיה צדקה ומרפא בכנפיה, זה תביא לאדם רפואה. זה הדברים הללו הם דברים סתומים. מה הכוונה? השמש הזו מזיקה, השמש הזו מרפא, מה צדיקים, רשעים, מה בדיוק הולך כאן, לקראת מה מדברים? מי שפותח ונותן אור על הסוגיה הזו, זו גמרא במסכת עבודה זרה. ישנה מסכת שעוסקת בכל דיני עבודה זרה, מה מותר, מה אסור. לדוגמה, אסור ליהודי להיכנס לבית שהוא נקרא בית עבודה זרה. ליהודים אסור להם להיכנס לכנסיות. למה? מפני שהנוצרים מאמינים בשיתוף. אז כיוון שמאמינים בשיתוף, אין לא רק באין עוד מלבדו, אלא יש להם גם כן את המושיע שלהם, ואז לכן אסור להיכנס לבית לכנסייה, כיוון שזה נקרא בית עבודה זרה. שאלה אותי פעם אחת איזו גברת שהיא לומדת תואר ראשון בתיירות ומלונאות. יש דבר כזה, מלונאות ותיירות. להיות גם בבית מלון צריך לעשות היום תואר ראשון. אז חלק מהתואר הם מסיירים בכל מיני מקומות בארץ ישראל. חלק מהסיור זה גם לעלות להר הבית. אז היא שאלה אותי אם מותר לעלות להר הבית במסגרת הלימודים, אם זה אפשרי. ושאלה שנייה הייתה, כנסיות, מסגדים, גם מבקרים כדי להכיר את המקומות, אם מותר לה או לא. אז אמרתי לה, כל מה שקשור לעלייה להר הבית אסור לנו, אנחנו היום עד שלא ייבנה בית המקדש ונתאר את עצמנו באפר פרה אדומה, אסור לעלות למתחם הר הבית. לגבי מסגדים, היא יכולה להיכנס, כי המוסלמים הם לא מאמינים בעבודה זרה. המוסלמים מאמינים בבורא עולם. המהר"ל דיסקין, שחי לפני כ-150 שנה בירושלים, הוא היה המנהיג האשכנזי
של של עדות האשכנזים בירושלים לפני 150 שנה, הוא היה אומר, כאשר אני עובר ורואה ערבי מתפלל על השטיח שם, משתחווה על הרצפה, אני לא עובר נגדו. 400 כנגד המתפלל אני לא עובר, כביכול כמו יהודי שמתפלל 18. למה? הוא אומר, כי הערבים מאמינים בבורא עולם, שהוא מתפלל, הוא מתפלל לאלוקים, אז כביכול, כביכול שכינה כנגדו, לא עובר שם בדלת אמות. כמו יהודי, שיהודי מתפלל 18, השכינה נמצאת לנגדנו, מדברים עם בורא עולם, הכל בלשון נוכח, ברוך אתה, ברוך אתה השם, כביכול הקדוש ברוך הוא עומד לפנינו, אז התפילה היא אסור לעבור 400 לפני המתפלל. אבל אמרתי לה, אצל הנוצרים, אסור לנו להיכנס לכנסיות. למה? כי כנסייה זה בית עבודה זרה. יש מסכת שנקראת מסכת עבודה זרה. לדוגמה, הרבה מאוד אנשים מסתובבים, הולכים לגן הבאיים בחיפה. גן מאוד יפה, נראה יפה. אנחנו אסור לנו להיכנס לגן הבאיים. הבאיים זוקת שפרשה מהאסלאם, והם עובדי עבודה זרה. אסור לנו להיות שם, זה נקרא ממש בית עבודה זרה, הבניין עצמו, מתחם הגן, כל הדברים. לא הרבה יודעים את זה, לבית עבודה זרה אסור להיכנס. אז אמרתי לה שהמקומות הללו הם מקומות שלא לא נכנסים בהם, בתי עבודה זרה, כנסיות וכל המקומות הללו לא מגיעים ולא נכנסים. אז אומר פה הנביא דבר שהוא דבר מאוד מעניין. תדע לך, הנה יום בא בוער כתנור. לעתיד לבוא יהיה יום, כך אומרת הגמרא שפתחנו במסכת עבודה זרה, שם כתוב, אמר יש לקיש, לעתיד לבוא אין אור של גיהנום, אין גיהנום. כל אלה שמספרים לך, תשמע, יש בגיהנום, יתגנו אותך בשמן עמוק, אני לא יודע מה מפחידים. לעתיד לבוא אין אור של גיהנום. טוב, בכל אופן, מי שעשה דברים טובים צריך לקבל שכר, מי שעשה חלילה עבירה צריך לבוא איתו חשבון. אז איך באמת המערכת מתנהלת? אומר יש לקיש, עתיד הקדוש ברוך הוא להוציא חמה מן ארתיקה. תצא שמש, שמש מאוד עוצמתית, זה לא השמש הרגילה שיש לנו פה כיום. ומה קורה באותו זמן? השמש הזו, הכוח העוצמתי שלה, את הרשעים היא שורפת, ואת הצדיקים היא מרפא. ואז הוא מצטט מיד, הנה יום בא בוער כתנור. זה תהיה אותה השמש. מה זו השמש הזו שמרפא את הצדיקים ושורפת את הרשעים? אז זה הדבר מאוד מעניין. הרס"ג, רבנו סעדיה גאון ועוד, כמעט כל הפוסקים, כל הראשונים, אומרים שהשמש הזו זה תהיה אור הגנוז. אור שגנוז לצדיקים לעתיד לבוא, יהיה באותה השמש. האור הזה, כתוב שהלבנה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה אור בשבעת ימי בראשית, שהיה אור הגנוז. מה מיוחד באור הגנוז? שבן אדם יכול לראות בו מסוף העולם ועד סופו. ראה הקדוש ברוך הוא שהרשעים יכולים להשתמש עם זה לרעה, ביטל את האור הזה וגנז אותו, לכן זה נקרא אור הגנוז. למתי הוא גנוז? מתי יוציאו אותו מהגניזה? זה יהיה לעתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא ייתן אור מאוד עוצמתי בעולם, וזה מה שכתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה. ומה יהיה אור החמה? ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים. האור של השמש יגדל שבעתיים, זה 7 כפול 7, זה 49, אבל גם אם הוא יגדל, מספיק שיגדל פעם אחת, 7 פעמים, כבר מקבלים עוצמה אדירה של אור, והאור הזה, זה יהיה אור הגנוז. האור הזה, ברגע שיהיה אותו בעולם, הצדיקים יתרפו בו. למה הצדיקים יתרפו בו? כי ברגע שמגיע אור רוחני, עוצמתי, אם אתה ראוי לזה, אם ישבת ועסקת בתורה ופתחת את הנשמה שלך, אז האור הזה ירפא אותך. אבל אם חס וחלילה, בן אדם אטם את נשמתו, כל פעם שבן אדם עושה עבירה, הוא אוטם את הנשמה שלו, עוד אטימה ועוד אטימה, אתה יכול לראות אותו רגיל, אבל הלב שלו הוא נאטם. אבל גם שהלב של יהודי נאטם, ברגע אחד הוא יכול להתעורר. זה אמר לי פעם מישהו, אל תראו, על הפסוק בתהילים, אל תראו לי שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. בבת אחת יהודי יכול להתהפך. סיפר לי איזה תלמיד חכם אחד, הוא נוסע כל בוקר באוטובוס לאיזה עיר מסוימת. יש נהג קבוע, נהג ערבי, נהג אוטובוס, נהג ערבי. אבל ככה הוא התיישב שם ויצא לו לדבר איתו כמה פעמים. הוא אומר לו, אני גר בכפר, הוא גר פה באחד הכפרים באזור. הוא אומר, אני גר בכפר, אבל
אמא שלי יהודיה, זה אחמד בן שרה, אמא שלי יהודיה, אבל אבא שלי הוא אבא ערבי, אז אני גר בכפר. אז הוא אומר לו, תדע לך, אתה יודע שאתה יהודי? לא, מה פתאום, אני לפי החוקים של האסלאם, אנחנו ערבים, אני ערבי. לא, לא מודע. התחיל לדבר איתו קצת פה ושם, אחרי כמה מפגשים, כל בוקר מביא לו נס קפה, שברך שהכל נהיה בדברו, שם את הכיפה, מברך, קצת תחקר אותו מאיפה הוא וזה, אומר לו שאמא שלו הגיעה פה, מדווקא מהיר מאזור המרכז, אבל היא הייתה עובדת ביפו, בשוק ביפו. יש שם הרבה ערבים, הכירה ערבי, התחתנה איתו, עברה לגור עד יום, היא גרה בכפר. אבל הוא היום כבר יש לו, הוא כבר התחתן עם הערבייה, ואז אומר לו, ויש לו כמה ילדים ערבים, אז אומר לו דבר מאוד מעניין, אומר לו, תדע לך, בתוך תוכי אני יודע, שיבוא יום, אני קם, עוזב את הכל, אני עובר לגור בבני ברק. אני אבוא לפה, אני יודע. מסתכל לו, אומר לו, אבל אתה, מאיפה זה? אומר לו, אני לא יודע, יש לי פה בפנים, בתוך הלב, אתה שואל אותי, בתוך הלב, אני יודע, אני לא שמה. זה לא המקום שלי. אני יום אחד יקום, אני אגיע לגור פה בבני ברק. על זה אמר שלמה המלך, אל תראו לי שאני שחרחורת. למה? ששזפת נהיה שם. יש גם יש יהודי שהתרחק, ברגע אחד הניצוץ הזה יכול להתעורר. חס וחלילה, בן אדם לא עורר את הניצוץ הזה, לעתיד לבוא שיהיה את אותו אור גדול, הצדיקים שהכינו את עצמם ועסקו בתורה, הם פתחו את עצמם שהם יכולים לקבל אורות גבוהים. הרשעים חס וחלילה יכולים להיות נידונים בו, ואז אותו אור מזיק לרשע ומטיב עם הצדיק. אז האור הזה הוא טוב או רע? התשובה, האור הזה הוא לא טוב, הוא לא רע. האור הזה הוא תלוי בך. אם אתה הכנת את עצמך לקראת לעתיד לבוא, פתחת את עצמך לקראת אור טוב שירפא אותך, יעמיד אותך, יחזק אותך, חס וחלילה בן אדם לא הכין את עצמו, אדם כזה יכול להינזק. איך מכינים את עצמנו? אני מתאים לי לעבור מסטטוס חס וחלילה של רשע, לעבור לסטטוס של צדיק. איך אני מעביר את עצמי מצד לצד? אז פה גם הנביא האחרון, זה הנבואה האחרונה בנביא, הוא אומר איך מעבירים את עצמנו, איך בן אדם יכול להכין את עצמו בעזרת השם לקראת הגאולה השלמה, לעתיד לבוא. הוא מביא כאן את הפסוק, אומר הנביא מלאכי את המשפט הבא. חזקו עליי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם מה נדברנו עליך. הנביא אומר, כביכול, כביכול אם זה לא הקדוש ברוך הוא אומר את הדברים, אפשר לומר אותם. אומר הנביא שהקדוש ברוך הוא אומר שמה שאנחנו עושים, כביכול קשה לו לסחוב. חזקו עליי דבריכם, ואמרתם, מה נדברנו עליך? מה עשינו לך? מה לא עשינו בסדר? איזה דבר בעייתי עשינו? וכאן אומר הנביא שני דברים. אמרתם, שב עבוד אלוקים, ומה הבצע? כי שמרנו משמרתו. לפעמים בן אדם אומר, תשמע, כל המצוות האלו, כל הדברים, כבד עליי, קשה לי, לא נוח לי, עזוב, אין לי כוח לעשות את כל הדברים הללו. לפעמים בן אדם מדבר בצורה כזו, הקדוש ברוך הוא אומר, התפילה שאתה מתפלל, והתורה שאתה לומד, אם אתה עושה אותה מתוך עצבות ומתוך קושי, תדע לך זה כבד עליי. כבד עליי, הכבדת כביכול. שבן אדם עושה מצווה ולא עושה אותה מתוך שמחה, אמרתם שב עבוד אלוקים, והלכתם כדורנית, זה הלשון של הפסוק, אתם הולכים כאילו עצובים, מה אפשר לעשות? יש מצוות, אז אני אעשה אתם. מה צריך עכשיו לעשות? להניח תפילין? יאללה, תבין, אני אניח תפילין. אתה לא שמח אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אין לך שמחה במה שאתה עושה את המצוות. אומר הקדוש ברוך הוא, המצווה הזו, כבד עליי. חזקו עליי דבריכם, אמר השם. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, זה כבד עליי. אתם אומרים, מה עשינו? אומר הקדוש ברוך הוא, שאתם לא עושים את המצווה מתוך שמחה. ודבר נוסף, דבר ראשון, לעשות מצוות מתוך שמחה. בן אדם הולך להתפלל, תשמח שיש לך את הזכות להתפלל. יש אנשים שאין להם את הזכות להתפלל. אני הייתי באיזשהו פאנל מסוים, שישב שם ראש עיר. ראש עיר מכהן פה, מאחד מערי המרכז. ראש עיר די מצליח. ובאמצע ככה כל אחד דיבר, וזה, אז הוא ככה סיפר קצת קשר שיש לו ליהדות. הוא אמר שהוא סיפר משהו קצת מרגש על אמא שלו שנפטרה, באמצע שישבנו שם הוא פרץ בבכי, תוך כדי מרוב התרגשות. הוא אומר שאמא שלו בערוב ימיה היא הייתה בבית אבות, ויום אחד היא מתקשרת אליו, היא אומרת לו, אני צריכה שתקרא לרב העיר, אני רוצה לדבר עם רב העיר.
רוצה לדבר עם רב העיר. אמא, מה הבעיה? אני אביא לך לפה איזה רב שתרצי. היא אמרה לו את רב העיר שהיא מעוננת שהוא יגיע אליה. התקשר לרב העיר, ראש העיר, אומר לרב, אם אתה יכול, אמא שלי יש לה איזה משהו, היא רוצה, אם תוכל להגיע לבית אבות, היא מבוגרת, היא לא יכולה להגיע. רב העיר אמר לו, אין בעיה, אני מגיע. הוא הגיע לשם, היא ביקשה מהבן שלא יהיה, יש לה שאלה לשאול את רב העיר. רב העיר נשאר איתה, היא שאלה אותו כמה דקות, דיבר איתה כמה דקות, ולאחר מכן, הוא יצא והלך. ראש העיר נכנס, אומר לאמא, מה, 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 מה הרב דיבר איתך, מה זה? היא אומרת לו, בני, זה לא משנה, שלום, כל טוב. אחרי כמה זמן היא נפטרה, הגיע רב העיר לנחם אותו. הוא אמר לו, תשמע, בחיי חיותה, אני לא רציתי להגיד לך מה היא שאלה, אבל עכשיו שהיא נפטרה, אני אגיד לך מה אמא שלך שאלה. אמא שלך הייתה סיעודית. סיעודי, לפעמים הם נמצאים במצב שיש פסולת על הגוף, יש דברים שצריכים ככה לשמור על היגיינה. וכיוון שהייתה במצב כזה שהוא קצת בעייתי, אז היא ביקשה שרב העיר יבוא, יש לה שאלה לשאול אותו. מתי היא יכולה לברך ברכה? היא רוצה לברך, אבל היא לא יכולה לברך, לפעמים המצב מתונף ולא זה. איך היא יכולה לברך? אז שם הוא הסביר לה שיש זמן, שזמן של נקיות. בזמן שהיא נקייה, אז היא יכולה לברך ברכה. וזה היה איזה משהו כמו איזה חצי שעה ביום, הייתה לה שם איזושהי בעיה בריאותית, איזה חצי שעה ביום זה הזמן שהיא יכולה לברך. היא אומרת, הוא היה אומר שהיא אמרה לו, היא מכוונת את כל סדר היום שלה, כדי שהיא תוכל בזמן הזה לברך, להתפלל, לדבר עם בורא עולם. אנחנו ברוך השם, נקיים, שלמים, בריאים. מתי שאתה רוצה אתה יכול לדבר עם בורא עולם? תשמח! יש לך כוס מים, אתה יכול לברך, תשמח! אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה את המצווה ואתה עושה אותה עם פרצוף חמוץ? אמרתם שב עבוד אלוקים, שמח במצווה שאתה עושה. זה דבר אחד. דבר שני, וזה דבר מאוד חשוב. אומר הנביא, אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב בספר זיכרון לפניו, ליראה אדוני ולחושבי שמו. תדע לך, שיש שניים שיושבים ועוסקים בתורה, אז נדברו יראה השם איש אל רעהו, כמו שאנחנו עושים עכשיו, מתקבצים יחד לשיעור תורה. ברגע שיש דבר כזה, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל אלה שנמצאים ורושם אותם בספר הזיכרון. מה זה הספר הזיכרון הזה? מתי מוצאים את ספר הזיכרונות? יש במגילת אסתר מסופר שהחשברוש נדדה שנתו, אז כתוב בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים. כל פעם שהיה איזה אירוע בממלכה בפרס, היו רושמים את זה בספר מסוים, נקרא ספר הזיכרון. פה אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שאתם מתקבצים ללמוד, ברגע שאתם יושבים ועוסקים בתורה, אני לוקח ורושם אתכם בספר הזיכרון. מתי מוצאים אותו? באיזה לילה נודד את שנת המלך שמוצאים את ספר הזיכרונות הזה? אז פה לא כתוב מתי מוצאים את ספר הזיכרון. אבל הספר הזה כתוב בספר דניאל, מתי מוצאים את ספר הזיכרון הזה. וזה מאוד נוגע לענייננו. יש כל מוצאי שבת, כותב הקף החיים, שכל מוצאי שבת צריך להזכיר את השם אליהו הנביא. מזכירים אותו 130 פעם, זה כנגד הגימטריה של אליהו הנביא, עם הכולל 10 האותיות אליהו הנביא. 130 פעם מזכירים אליהו הנביא. מה העניין שבמוצאי שבת מזכירים את אליהו הנביא? אז התשובה לכך, הקף החיים מביא, שהסיבה שמזכירים את אליהו הנביא, כיוון שאליהו הנביא במוצאי שבת יושב תחת עץ החיים, וכותב את ספר הזיכרונות, כותב בספר זיכרון את כל מי ששמר את השבת ועסק בתורה. שם הוא יושב בגן עדן תחת עץ החיים. אנחנו מזכירים את השם, כיוון שבהזכרת השם אנחנו מעוררים כביכול את הכוח של אליהו הנביא. על פי הסוד, כל פעם שמזכירים שם של בן אדם, אתה מעורר את הכוח שלו. וזה אחד הדברים הפשוטים, כל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו. אם יש לך חבר שאתה מאוד אוהב אותו, אתה כל הזמן תגיד את השם שלו. משה, הבנת אותי, מה שלומך, משה, איך אתה מרגיש, משה, ביי, משה, להתראות, משה, ניפגש, משה, נדבר, משה, אתה מזכיר את השם שלו כל הזמן. אם יש חס וחלילה מישהו שאתה שונא אותו, בחיים אתה לא תזכיר את השם שלו. השמן הזה, הרזה, הנמוך, הגבוה, לא יודע, כל פעם, אתה תמציא שמות, אבל לא תזכיר את השם שלו, לא תיתן את השם שלו בצורה שהיא צורה ברורה. מה הסיבה? כי ברגע שבן אדם אומר שם של בן אדם,
הוא מעורר באותו רגע, הוא מעורר כוחות של קדושה, ומשפיע שפע על אותו בן אדם. שאתה אוהב מישהו, אתה רוצה להתחבר, להתקשר אליו, אתה מזכיר את השם שלו, זה בתת מודע. שאתה שונא מישהו, בתת מודע, אתה לא רוצה להשפיע עליו, אתה מבטל את השם שלו. זה אחד הדברים שבשואה, שואלים למה בשואה לא התקוממו ולא נלחמו ולא זה. יש לזה כל מיני הסברים. הסברים פסיכולוגיים שאדם רוצה לשרוד, רק לאכול, אין לו כוח לחשוב על חירות, תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר. אבל יש פה משהו הרבה יותר עמוק. כל מי שהגיע לאושוויץ או לכל מחנה עבודה אחר, הדבר הראשון שעשו להם, ביטלו להם את השמות. אין לכם שמות. היה פה על, על, על הזרוע של היד, היו כותבים מספר, מהיום אתה מספר. ברגע שאין לך שם, אין משהו שמעורר את הכוח הרוחני שלך. לא היה דברים שיעוררו את הכוח הרוחני, אין לך את כוח ההתגברות. במקביל, כאשר אנחנו במוצאי שבת מזכירים את אליהו הנביא, בהזכרת השם של אליהו הנביא אנחנו מעוררים את הכוח של אליהו הנביא כביכול שנזכר לפניו להיכתב בספר הזיכרונות, כותב את זה תחת עץ החיים. יש עוד מקום, מצאתי גמרא במסכת חגיגת את וב, שמלאך מתת, מלאך מתת היה יושב וכותב את זכויותיהן של ישראל, יושב וכותב את זכויותיהן של ישראל. זה איזשהו ספר שנמצא למעלה בשמיים. פה בנביא, הספר הזה מוזכר, שאם יושבים ועוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא מיד הולך ורושם בספר הזיכרון. מתי מוצאים את הספר של הזיכרונות הזה? מתי זה יוצא בתכלס? איפה זה יוצא? לא כתוב פה. זה כתוב בספר דניאל. בסוף ספר דניאל, אני אגב ממליץ למי שרוצה, יש הרבה מאוד נבואות שעוסקות באחרית הימים, מה עתיד להיות ואיך עתיד להיות, זה מופיע בספר דניאל, זה נכתב לפני למעלה מ-2400 שנה. זה לא יאמן. כל ההיסטוריה שאנחנו מכירים אותה, כל ההיסטוריה הזו נכתבה לפני 2400 שנה, אנחנו חווינו את זה על בשרנו כבר. 99% מהנבואות כבר מאחורינו. מה שנותר זה מספר נבואות אחרונות שעוסקות באחרית הימים, והנבואה הזו מופיעה בספר יחזקאל, בספר דניאל. שם כתוב את המשפט הבא. המלאך גבריאל מתגלה לדניאל הנביא, והוא אומר לו, תדע לך, יש שם הסבר למה דווקא דניאל וגבריאל. דניאל מסמל על דינים, גבריאל זה מלאך שממונה על דין, יש אותו כוח שנמצא גם למלאך וגם לנביא. אז זו הסיבה שהמלאך גבריאל היה מתגלה באופן קבוע לדניאל, ומדבר, מסביר לו, מפרט לו כל מיני דברים ועניינים. שם הוא כותב לו דבר מאוד מעניין, הוא סוקר לו 2400 שנה קדימה, את כל ארבעת הגלויות שעתידים להיות, יוון, רומי, מזכיר שם כל מיני נתונים מאוד מאוד מדהימים, ואז הוא מגיע לנתון האחרון, שזה ממש באחרית הימים. הוא אומר לו את המשפט הבא. אגב, הוא מגלה לו פה את העניין של הגאולה. כתוב מתי? כתוב את התאריך של הגאולה. מי שיזכה לפצח את התאריך, מורידים לו את הכובע. הרבה ניסו לתת את התאריכים. פה הוא נתן לו, הוא אמר לו את המשפט הבא. ואתה דניאל, סתום את הדברים, חתום בספר עד עד קץ, ישוטטו רבים ותרבה הדעת. הוא כותב לו שם גם, לעידן, לעת עידנים, הוא מביא לו, כי למועד מועדים וחצי, ככלות נפץ יד עם השם. כאן מוצפן העניין של הגאולה, אבל מי שיצליח לפענח את זה, כתוב שרק שניים נתגלה להם הקץ. אחד זה דניאל, והשני זה יעקב אבינו, יותר נכון יעקב ודניאל. הם היחידים שידעו ממש את התאריך של הקץ בצורה ברורה. כל השאר רק מנסים לפענח ולהביא את התאריכים. פה אומר לו משפט מסוים. אומר המלאך גבריאל, אומר לדניאל הנביא, אומר לו כך. בעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה ליעקב אשר לא נהיית מיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא ימלט עמך, מי יזכה להימלט? כל הנמצא כתוב בספר. כאן כתוב דבר מאוד מעניין. הוא אומר לו, המלאך גבריאל אומר לו, תדע לך, שבאחרית הימים תהיה עת צרה ליעקב. צרה זה מלשון ציר, זה כמו חבלי לידה לקראת הגאולה. עם ישראל ייכנס למצב של קושי עצום מאוד, אשר לא נהייתה מיות עם ישראל לגוי. מאז 3,300 שנה לא תהיה צרה כמו הצרה הזו באחרית הימים. אבל כאן אומר לו דבר מאוד מעניין. אומר לו, תדע לך שמי שיהיה כתוב בספר
הוא יזכה להינצל. איזה ספר? כל המפרשים כותבים במקום, מצודת ציון, הרס"ג, ועוד מסבירים כאן במקום, שזה אותו ספר שאמר הנביא מלאכי. מי שיושב ועוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא רושם אותו בספר זיכרון. הספר הזה, מתי יוציאו את הזיכרון הזה? מתי הוא יצא ספר הזיכרון? באחרית הימים. שעם ישראל ייכנס למצב שבו יצטרך הרבה ישועות, מי שיהיה רשום באותו ספר, יזכה להינצל. מי יהיה רשום? זה לא גורל שמיים, לא צריך פרוטקציות, לא צריך להיות קשרים, לא צריך להיות מחובר לאף אחד, אתה צריך להיות מחובר רק לאחד, לבורא עולם. אם אדם יהיה מחובר לקדוש ברוך הוא, ואיך מתחברים לקדוש ברוך הוא, אומר הנביא מלאכי שני דברים. קודם כל, תעסוק בתורה, תקווה איתים לתורה, תהיה מחובר לעסק התורה, ודבר שני, את המצוות שאתה עושה, תעשה אותה מתוך שמחה. מה שאתה עושה, שמח במה שאתה עושה. זה הדבר שהוא הדבר החשוב ביותר. שמחה בעבודת השם. אתה עושה מצווה, התפללת, הנחת תפילין, כל מצווה שאתה עושה, תשמח במה שאתה עושה. במקביל, שב ותקווה איתים לתורה. עשית שני דברים כאלו, זה לא קשה. זה דברים קטנים, אבל אם אדם עושה אותם, הוא זוכה להיכתב באותו ספר הזיכרון. מתי מוצאים את הספר הזה? בזמן שאתה תשווע שהקדוש ברוך הוא יושיע אותך. זה הזמן שבו הספר הזה יצא, וזה הזמן שבו באמת האדם כביכול יושיע את עצמו. זה עניין של הגאולה. ופה אנחנו נסכם את זה במשפט הבא. אומר הנביא מלאכי, ושבתם וראיתם בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. באחרית הימים, מה שבאמת באמת יתפס, זה בין מי שעובד את הקדוש ברוך הוא למי שלא עבדו. זה לא יתפס מגזרית. אם אתה שייך למגזר פלוני, יאללה, אתה בספר הצדיקים. אם אתה שייך למגזר כזה, נכתבת בספר הרשעים חס ושלום. זה לא נתפס בצורה כזו. הקדוש ברוך הוא, כל בן אדם יבוא ויגיד לו, תגיד לי, האם היית עבד שלי? עובד אלוקים, האם היית עבד שלי? או היית שכיר שלי? אתם יודעים מה ההבדל בין עבד לשכיר? שכיר מסיים יום עבודה, הולך הביתה. אבל הבית מתקשר אליו, הוא אומר לו, אדוני, זה לא שעות העבודה, בשעות העבודה אין בעיה. עכשיו אני נמצא בבית, עכשיו אני בהפסקה. אל תגיד לי מה לעשות. למה אני שכיר שלך? מה זה עבד? עבד זה אדם שמחויב לבעל הבית שלו. יקפיץ אותך בשתיים לפנות בוקר, אתה מגיע. למה? כי אתה עבד. אומר הקדוש ברוך הוא, באחרית הימים אני אבדוק מי היה שכיר שלי, מי היה עבד שלי. מי שהיה שכיר שלי, מתי שיש מסגרת ויש סדר ויש זמנים, צדיק יושב לומד. מתי שיש בין הזמנים, נמצא בבין הזמנים, עכשיו בורא עולם, עזוב, זה שעות שאני משוחרר, עזוב, תשחרר לחץ, אל תלחיץ אותי, עכשיו אני שכיר שלך. זה אדם כזה, באחרית הימים תהיה לו בעיה. אבל אם אדם היה עבד של הקדוש ברוך הוא, מה זה עבד? אתה אומר, בורא עולם אני מחובר אליך, בורא עולם אני קשור אליך בכל עת ובכל מצב. אדם כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, באחרית הימים אתה תראה את ההבדל בין עובד אלוקים לבין אשר לא עבדו. איך זה יגיע? אותו אור. הנה יום בא בוער כתנור, אותו אור שזה למעשה אור שבעת הימים. הקדוש ברוך הוא יאיר אותו באור הגנוז, הצדיקים יתרפאו. הרשעים חלילה היו נידונים בו. זה למעשה הנבואה האחרונה. הנביא מלאכי הוא עזרא הסופר, הוא חותם את הנביאים. אחריו, ביום שהוא נפטר, עזרא הסופר ביום שהוא נפטר, כתוב בברייתא דסדר עולם, פסקה הנבואה, לא היו יותר נביאים, ובאותו זמן, באותה שנה יותר נכון, עלה אלכסנדר מוקדון לשלטון. אלכסנדר מוקדון זה מסמל על מלכות יוון. יוון סימלה את האתאיסטיות, האדם במרכז, אתונה, ספרטה, גוף, ספורט, אתונה, מחשבה, לוגיקה, האדם נמצא במרכז, נותק הקשר בינינו לבין המערכות הרוחניות. זה היה באותה שנה שנפטר עזרא הסופר. אומר עזרא הסופר, אני עומד עכשיו לסיים, לא יהיה יותר נבואה. הנבואה תתחדש בעזרת השם בביאת המשיח. ושפכתי רוחי על כל בשר, והיו בניכם ובנותיכם נביאים, וכתוב שתרבה הדת כמים לים מכסים, זה בעזרת השם בגאולה השלמה במהרה בימינו. אומר הנביא מלאכי, אני הולך, הנבואה האחרונה שיש לי להגיד לך, תהיה קשור לתורה ותשמח במה שאתה עושה.
כי בפעם הבאה שיתעורר האור הרוחני הזה באחרית הימים, מי שיהיה מוכן יזכה, ומי שלא כנראה פספס את ההזדמנות. זה למעשה כוח שאנחנו צריכים עכשיו לנצל אותו. והוא מסיים במשפט הבא, זכרו תורת משה עבדי. התורה, תהיה מחובר לתורה, תלמד את התורה מתוך שמחה, תקיים את המצוות מתוך שמחה, זה הדבר שמחבר אותנו באחרית הימים. זה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזרנו. הדבר הזה הוא נמצא בידיים שלנו, זה לא גורל שמיים, כל אחד מאיתנו יכול, אבל הדבר הזה תפוס בידיים שלנו. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה לגאולה השלמה, מתוך בריאות, מתוך שמחה, אבל בעיקר מתוך עבודה. עם המצוות שאנחנו עושים אותם, זה מצוות שאנחנו עושים אותם מתוך שמחה, הצלחנו להביא גם אם זו מצווה קטנה. אני אסיים בנקודה אחת ששאל אותי, סיפרתי את זה פה כמה פעמים, וכל פעם אני אומר, אני מתחזק מזה מחדש. שאל אותי מישהו, איך יכול להיות שמצוות קטנות אנחנו יכולים להביא את המשיח? אם רבי שמעון בר יוחאי לא הביא את המשיח, בבסלי לא הביא את המשיח, אף אחד לא הביא את המשיח, איך אנחנו יכולים להביא את המשיח, הדור המסכן והיתום שלנו? אמרתי לו, תשמע, שמעתי את המשל הזה מרב גדול. אמרתי לו, תשמע, יצא לך פעם לקנות גרעינים בשבת? לכבוד שבת יצא לך פעם לקנות גרעינים? אמר, כן. אמרתי לו, אם אתה מבקש קילו גרעינים, קילו של גרעינים. בא המוכר, לוקח מלוך אופניים הקף, שם לך על המשקל, יצא 950 גרם, אתה רצית קילו. לוקח המוכר הפעם עוד קצת גרעינים, קצת, הפעם לא הרבה, שם על המשקל 990 גרם, אתה רוצה קילו. לוקח עכשיו טיפ טיפונת גרעינים, שם על המשקל 999 גרם, אתה רוצה לראות על המשקל 1.00. לוקח המוכר שני גרעינים, מרים, בא לשים על המשקל. אתה עוצר אותו, לפני שהוא שם את הגרעינים בסקית. אתה אומר לו, דברים קל וחומר. ומה, מתי ששמת את מלוך אופניים הקף? לא הגעת לקילו. עכשיו משני גרעינים מסכנים אתה חושב שתגיע לקילו? התשובה פשוטה. שהסקית ריקה, באמת שני גרעינים לא ישחקו על המשקל, מה זה ישפיע? אבל שהסקית מלאה, שני גרעינים יכולים להביא לך את המכסה. אמרתי לו, תשמע, אם אני הייתי חי לפני 2,000 שנה, המצוות הקטנות שלי, הגרעינים הקטנים שלי, באמת לא משחקים על המשקל. בשביל זה הביאו את רבי שמעון בר יוחאי, שם את הזוהר הקדוש. היום היה הילולה של רבי יוסף קארו, של האלשיך, שם את השולחן ערוך, האריזל, שם את תורת הקבלה. כל הצדיקים שהיו לנו, כל הדורות, כל אחד שם משקל כבד. רבי יהודה הנשיא, את המשניות, רבין, הרבשי, את התלמוד. כל אחד שם משקל, משקל. מה נותר? הגענו לדור עקבתא דמשיחא. דור העקב, אנחנו בסיום. שעם ישראל יצא ממצרים, הם נקראו דור דעה. הדעת נמצאת בראש. היום אנחנו דור מסכן, לא נמצאים בדור דעה, הגענו לקרסוליים כבר. עקבתא דמשיחא. אבל מה? היתרון שלנו שכבר כולם, הדורות לפנינו, שמו על המשקל, משקל כבד. מה נותר? הגרעינים הקטנים שלנו. מצווה קטנה שלי, מצווה קטנה שלך. כל אחד מאיתנו יתחזק, איש לרעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. במצוות קטנות, אבל כל מצווה נעשה אותה מתוך שמחה, לא משנה הכמות. העיקר השמחה, להיות קשורים ומחוברים לתורה, זה בעזרת השם יביא אותנו לגאולה השלמה מתוך שמחה, מתוך קדושה וטהרה. תודה רבה לכולם על ההקשבה.